שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם ראינו פעולות בין קבוצות. הפעם נממש את הפעולות האלה כשהקבוצות שלנו הן תתי מרחבים וקטוריים. אז בואו נתחיל. תחילה נזכר שוב מה זה תת מרחב. יש לי V מרחב, יש לי W תת קבוצה. W נקרא תת מרחב של וי עם w הוא תת קבוצה של V, שהוא מרחב בפני עצמו עם אותן פעולות ומעל אותו שדה. בגלל שתתי מרחבים הם תתי קבוצות, אנחנו יכולים לדבר על פעולות של קבוצות עם תתי מרחבים. ובואו נראה איך הדברים האלה באים לידי ביטוי כשאני יודעת שהקבוצות שלי הם תתי מרחבים. אנחנו בשיעורים הקרובים נגדיר את כל הפעולות שראינו ונראה איך זה משפיע ואיך זה בא לידי ביטוי כשמבצעים אותם באמצעות מרחבים וקטורים. אז בואו נתחיל מחיתוך. הפעם זה לא יהיה חיתוך בין קבוצות, אלא חיתוך בין מרחבים וקטורים. בואו נגדיר את זה. אז יש לי v מרחב וקטורי מעל לשדה f, ו-u ב-w שני תתי מרחבים של v. כלומר, מרגע זה ואילך u ו-w הם לא סתם תתי קבוצות, הם יהיו תתי מרחבים. את זה אנחנו צריכים תמיד לזכור. החיתוך בין שני תתי מרחבים הוא אוסף כל הוקטורים ב-v הנמצאים גם ב-u וגם ב-w. כלומר, אין הבדל מבחינת הגדרת החיתוך. ההבדל הוא שהחיתוך נעשה עם קבוצות שמראש יודעים שהם מרחבים וקטורים. ואיך אנחנו מסמנים את זה? בדיוק אותו דבר כמו שכבר ראינו. u חיתוך w יהיה שווה לכל ה-vים ב-v. עכשיו, לא לשכוח ש-u ו-w הם תתי-קבוצות שיושבים בקבוצה גדולה יותר v. כלומר, את u חיתוך v, u, v והחיתוך, עוטף v ששם הם יושבים בתוכו. ולכן, מה יהיה u חיתוך v? זה יהיה כל ה-v'ים ב-v, כל הוקטורים שנמצאים ב-v בקבוצה הגדולה, אשר כך ש-v נמצא גם ב-u וגם ב-w. מבחינת החיתוך זה אותו דבר. מה נתווסף פה? שהכל מתרחש בתוך מרחב וקטורי v, וש-u ו-w הם לא סתם קבוצות ב-v, אלא הם תתי מרחבים. זה כל ההבדל. אבל ההבדל הזה, איך אומרים, יחי ההבדל הקטן, אה, יש לזה השלכות שאותן אנחנו נראה כאן. תחילה, בואו נראה דוגמה פשוטה. ניקח את v להיות rnn, כלומר מטריצות n על n עם איברים ממשיים, כמובן מעל השדה r. זוכרים? אנחנו לא מערבבים שדות. עכשיו ניקח שני תתי מרחבים, לא סתם שתי תתי קבוצות, אלא שני תת מרחבים. בואו ניקח, למשל נבחר את U להיות מרחב המטריצות המשולשות העליונות מסדר N. זוכרים? היו הרבה מאוד קבוצות מיוחדות שראינו שהן תתי מרחבים. המטריצות המשולשות העליונות היו חלק מהם. בואו ניקח את W להיות מרחב המטריצות המשולשות התחתונות. גם המשולשות התחתונות ראינו שהן מרחב וקטורי, או תת מרחב וקטורי, לא משנה מה אנחנו אומרים. אז בחרתי. מטריצות ריבועיות ושתי תתי קבוצות שהן גם תת מרחבים, משולשות עליונות ומשולשות תחתונות. אני שואל את עצמי, מהו החיתוך? U חיתוך W זה כל המטריצות הריבועיות הן עליהן, שהן גם משולשות עליונות וגם משולשות תחתונות. אה, אנחנו כבר ראינו שמשולשת עליונה וגם משולשת תחתונה, פירושו מטריצות אלכסוניות. והכדור פה אומר לנו שהחיתוך יצא גם מרחב, כי המטריצות האלכסוניות, הן גם היו אחד מהמטריצות המיוחדות שמהוות ברחב וקטורי. נכון. אה, זה לא קורה במקרה. לא במקרה חיתוך של שני תתי מרחבים יצא תת מרחב חדש. אתה רוצה לעשות חיתוך בין מטריצות ופולינומים? זה יהיה קצת קשה. למה? כי תסתכלו מה כתוב פה, U ו-W, שני תתי מרחבים של V. מטריצות הם תת מרחב של מטריצות. פולינומים, נמצא בפולינומים, הם לא נמצאים באותו מרחב, אז אי אפשר לדבר על החיתוך ביניהם. מצטערת, זה לא עובד הפעם. אז בואו נראה את המשפט שלנו. מה שראינו קודם שיצא במקרה, אנחנו נראה שזה לא במקרה. מרחב וקטורי מעל לשדה F, U ו-W שני תתי מרחבים של V. נתון לי שהם תתי מרחבים. אז U חיתוך W, הקבוצה החדשה הזו, U חיתוך W, היא לא סתם קבוצה חדשה. היא תהיה תת מרחב של V. יצרנו לנו תת מרחב חדש. בואו נראה את ההוכחה. כמובן, שבשביל להוכיח, אני ממליצה לכם לנסות לבד. זה תרגיל מאוד נחמד בתתי מרחבים. תצליחו יופי, לא תצליחו, הנה אני עושה את זה בשבילכם. אז יש לי U ו-W שני תתי מרחבים, ואנחנו רוצים להוכיח ש-U חיתוך W גם הוא תת מרחב של V. אנחנו כמובן נוכיח את שלוש התכונות של תת מרחב. דבר ראשון, אנחנו צריכים להוכיח ש-U חיתוך W הוא לא קבוצה ריקה. טוב. אנחנו יודעים ש-U ו-W תתי מרחבים, אנחנו נשתמש בעובדה הזו כל הזמן. בגלל שהם תתי מרחבים, אני יודעת שה-0 נמצא גם ב-U וגם ב-W, הרי 0 נמצא בכל מרחב, כולל ב-U וכולל ב-W. רגע, אז אם 0 נמצא גם ב-U וגם ב-W, זה בדיוק אומר, מהגדרת החיתוך, ש-0 נמצא בחיתוך, כי זה כל הוקטורים המשותפים, ו-0 הוא וקטור משותף. זהו, זו לא קבוצה ריקה, 0 נמצא שם. עכשיו אנחנו רוצים להראות שהחיתוך סגור לחיבור. מה זה אומר שהחיתוך סגור לחיבור? אני לוקחת את U ו-W שנמצאים בחיתוך, ואני רוצה להוכיח ש-U ועוד W גם הוא יושב בחיתוך. כשאני מחברת שניים מהחיתוך, אני נשארת בחיתוך, אני לא בורחת לשום מקום בצדדים. טוב, U ו-W נמצאים בחיתוך. מה זה אומר לנו? לפי הגדרת החיתוך, להיות בחיתוך פירושו להיות גם ב-U וגם ב-W, כלומר שני הוקטורים נמצאים ב-U ושני הוקטורים נמצאים ב-W. רגע, אבל U ו-W הם מרחבים וקטורים, הם כן סגורים לחיבור. מזל שאנחנו עושים חיתוך של תתי מרחבים ולא סתם קבוצות, כי אני יכולה להבטיח לעצמי שהם יהיו סגורים לחיבור, ולכן U ועוד W נמצא ב-U ו-W נמצא ב-W שוב. U, W ב-U, U סגור לחיבור, U ועוד W נמצא ב-U, ואותו דבר לגבי W. מה אני יודעת עכשיו? עכשיו אני יודעת ש-U ועוד W נמצא גם ב-U וגם ב-W. מה זה אומר לנו? נכון מאוד, זה בדיוק אומר לנו ש-U ועוד W נמצא בחיתוך. הצלחנו להראות שהחיתוך שה סגור לחיבור. זהו, נשאר לנו רק ג. להראות ש-U חיתוך W סגור לכפל בסקלר. אני מניחה שאתם מרגישים שההוכחה תיראה באופן מאוד מאוד דומה. יש לי איבר U בחיתוך, יש לי סקלר Alpha בשדה, ואני רוצה להראות ש-Alpha U נמצא גם הוא בחיתוך. אז U נמצא בחיתוך. אנחנו יודעים ש-U ו-W הם תתי מרחבים, לכן הם סגורים לכפל בסקלר, ולכן... כל סקלר אלפא בשדה שאני אקח אני אקבל, שאלפא U נמצא גם ב-U ונמצא גם ב-W. אז אם אלפא U נמצא ב-U וב-W, זה מיידית אומר לי שאלפא U נמצא בחיתוך. זהו, הראינו את שלושת התנאים, ולכן סיימנו את ההוכחה. א' עד ג' מתקיים, החיתוך הוא תת מרחב חדש. גם הוא סגור לחיבור, סגור לכפל בסקלר, ולא קבוצה ריקה. בואו נראה עוד כמה דוגמאות. אני לוקחת את V להיות R4 מעל R, ובואו ניקח U, יהיה. E, כל ה-A, B, C, D ב-R4, ככה נראה וקטור טיפוסי ב-R4, כך שנשים תנאי כדי לקבל רק חלק מ-R4, A ועוד B ועוד C ועוד D שווה ל-0. בואו ניקח את W, שוב, צריך להיות ב-R4, אנחנו צריכים תתי מרחבים של אותו מרחב R4. ניקח את כל ה-A, B, C, D ב-R4, כך ש... התנאי הפעם, כדי שלא לקחת את כולם ורק חלק, זה ש-a שווה ל-2b. אני כמובן לא אראה שאלה תתי מרחבים. אתם מוזמנים לבדוק לבד, להוכיח את זה לבד. אתם גם יכולים להיזכר שראינו שמשוואות ליניאריות הומוגניות, תמיד זה יעבוד לנו. ופה, a פחות 2b שווה 0, שוב, משוואה ליניארית הומוגנית. גם זה יעבוד, ראינו את זה בדוגמאות הקודמות, אבל כדאי לנו לכתוב את זה עם התנאי כמו שהוא כתוב פה. זה יהיה תרגיל עבורכם. אני אשתמש עכשיו הרי בהרבה תתי מרחבים, ואני לא אוכל כל פעם לעצור ולבדוק שזה אכן תת מרחב. את זה תשאירו לעצמכם בתור תרגילים. וקטור שנמצא בחיתוך, הוא נמצא גם ב-U וגם ב-W, לכן הוא חייב להכיל את שני, לקיים את שני התנאים. A ועוד B ועוד C ועוד D שווה לאפס, וגם A שווה לשני B. שני התנאים צריכים להתקיים בו זמנית. מה זה אומר? זה אומר, הרכיב הראשון, A, צריך להיות שווה לפעמיים הרכיב השני, וגם סכום כל הרכיבים צריך להיות 0. בואו נכתוב את זה. U חיתוך W זה כל האיברים A, B, C, D, R4, כך ש... גם A שווה לשני B, וגם A ועוד B ועוד C ועוד D שווה לאפס. אם אני לוקחת את שני התנאים האלה ביחד, ומכניסה אותם פה פנימה, אני אקבל ש-U חיתוך W זה בעצם איברים מהצורה הבאה. A שווה לשני B, אז במקום A אני כותבת את שני B. אז יש לי פה שני B ו-B. רגע, אבל סכום כל הרכיבים גם צריך להיות אפס. אז אם אני בוחרת להשאיר פה את C, הרכיב D שלי כבר לא יכול להיות סתם D. הוא צריך לגרום לסכום הרכיבים להיות 0. כלומר, שני b ועוד b ועוד c ועוד מה שכתוב פה חייב לצאת 0, ולכן אין ברירה, d חייב להיות מינוס c מינוס שלושה b. בואו נבדוק שזה באמת עובד. שני b ועוד b פחות שלוש b זה 0, c פחות c זה 0, אכן מחברים את כל הרכיבים מקבלים 0. התנאי הזה מתקיים. בנוסף, הרכיב הראשון שווה לפעמיים הרכיב השני. גם התנאי הזה מתקיים. זהו, ככה נראים איברים טיפוסיים ב-U חיתוך W. מובטח לי שזה תת מרחב, אני לא צריכה לבדוק את זה. עשיתי חיתוך בין תתי מרחבים, מובטח לי שהקבוצה החדשה שקיבלתי פה גם היא תת מרחב. למשל, אני יכולה להגיד לעצמי שהווקטור 4, 2, 7, מינוס 13 נמצא בחיתוך. מאיפה הביטחון הזה? מאוד פשוט. הרכיב הראשון הוא פעמיים הרכיב השני, וסכום הרכיבים, 4 ועוד 2 ועוד 7 פחות 13, באמת יוצא 0, הוא חייב לשבת בחיתוך. לעומת זאת, 2, 1, 3, 4, ממש לא נמצא ב-U חיתוך W. אמנם, הרכיב השני שווה לפעמיים הראשון, זה מבטיח לי שהוא ב-W, אבל סכום הרכיבים לא 0, ולכן הוקטור לא מקיים את התנאי של U, הוא יושב ב-W, אבל הוא לא יושב ב-U, ולכן הוא לא בחיתוך. 2, 1, 3, 4, לא שייך ל-U חיתוך W. הנה עוד דוגמה, הפעם אני לוקחת פולינומים. במעלה לכל היותר שלוש, אם מקדמים ממשיים, מעל A. בואו ניקח את U להיות כל הפולינומים ב-v שלנו, ב-r שלוש איץ, כך ש-p של 1 שווה 0, מציבים 1 וקבלים 0. איך זה נראה? בצורה מפורשת? בבקשה. איבר p ב-R3X נראה ככה, A ועוד BX ועוד CX בריבוע ועוד X בשלישית, P של 1 שווה 0, פירושו סכום המקדמים שווה 0. זוכרים? ראינו את התנאי הזה בדוגמה מספר 1, רק הפעם יש לי ברקע פולינום, ו-A, B, C, D זה המקדמים של חזקות X בהתאמה, והסכום צריך לצאת 0. את התנאי הזה כבר ראינו קודם, ולכן די ברור שאם בדקנו קודם שזה תת מרחב, זה יעבוד גם הפעם. עכשיו אנחנו לוקחים את W להיות כל הפולינומים, כך ש-P-Tag בנקודה 0 שווה ל-0. כלומר, קחו את הפולינום, תגזרו, תציבו 0, צריך לצאת 0. איך את זה אנחנו מתרגמים בצורה קצת אחרת? זה כל הפולינומים A ועוד BX ועוד CX בריבוע ועוד DX בשלישית, כך ש-B שווה 0. אם B יהיה 0, כלומר X איננו, כשנגזור ונציב 0, נקבל 0. ועכשיו אנחנו רוצים את החיתוך. כמובן שאנחנו שוב לא מוכיחים שאלה תתי מרחבים, ומרגע זה ואילך אני גם לא אזכיר את זה. כל פעם שאני לוקחת תת מרחב, תסמכו עליי שזה תת מרחב, אבל כדאי לכם לתרגל לבד ולבדוק. וקטור שנמצא בחיתוך חייב לקיים את שני התנאים, ולכן אני יודעת שסכום כל המקדמים 0 וגם b, כלומר מקדם x, יהיה שווה 0. איך זה ייראה? בואו נכתוב את זה. u חיתוך w, הנה, b שווה 0, אז אני לא רואה את x, וסכום המקדמים צריך להיות 0, לכן a ועוד c, מינוס a מינוס c, באמת נותן לי 0. לקחתי את התנאים האלה, הלבשתי אותם, סליחה, התנאים האלה, הלבשתי אותם על איבר כללי, קיבלתי איזשהו איבר כללי שמייצג לי את כל הפולינומים ב-u חיתוך w. האם זה תת-מרחב וקטורי? ברור, הפעם את זה לא צריך לבדוק, זה לא תרגיל שצריך לבדוק, אבל אנחנו כבר הוכחנו שהחיתוך הוא תמיד מרחב וקטורי. בואו נראה דוגמה לפולינומים שנמצאים ב-U חיתוך W, 2 ועוד 3X בריבוע מינוס 5X בשלישית נמצא, למה? מיד אני רואה B איננו סכום המקדמים 0 ובפנים, לעומת זאת 2 ועוד X ועוד 3X בריבוע מינוס 5X בשלישית לא נמצא בחיתוך, נכון? סכום המקדמים לא, אפילו סכום המקדמים לא אפס, ו-X נמצא שם, שום דבר לא מתקיים, זה סתם פולינום ב-V, הוא לא נמצא לא ב-U, לא ב-W וגם לא בחיתוך, הוא פשוט נמצא ב-V, ב-R3X. זהו, סיימנו להפעם, בפעם הבאה נראה פעולה אחרת עם תתי מרחבים, נראה את האיחוד. תודה רבה לכם.